שלום לכל הצופות והצופים, משה די אלקטריק ישראלי. אני נמצא, תרתי משמע, בתוך ים המלח, ומפה אני מביא לכם את הסרטון השבועי בעברית. אז תודה שהצטרפתם, מקווה שתעשו איזה סאב ותעזרו לי לשנות את העולם. היום אנחנו נדבר על טסלה רובוטקסי. זה דבר שאילן מאסק דיבר עליו לפני שבועיים כשהוא הציג את באוטונומוס דיי. רק סקירה קצרה על כל הנושא של מה שנקרא crowd economy. Airbnb ידוע לכם, ואובר וליפט וכל זה, שבן אדם פשוט משתמש בדברים שהוא הבעלים שלהם, כמו בית או אוטו, ופשוט ממנף את זה לעשות כסף. אובר, ליפט, Airbnb ודברים כאלה. תארו לכם מצב שהאוטו שלכם, הטסלה או כל אוטו אחר, יכול להיות אוטומטי, אוטונומי, אוטונומי באופן מלא, והוא יכול להיות משומש במשך שעות היום או בוויקנד, או מתי שאתם תחליטו להיות מונית או רכב השכרה. יש חברה שנקראת Turo.com בארצות הברית, היא מאוד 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 פופולרית, ואנשים פשוט מזכירים את האוטו שלהם במשך היום, במשך הסופי שבוע. הרבה טסלות יש על האתר הזה, ותארו לכם מה יהיה אם רכב אוטונומי יכול לעשות את זה. מה ההבדל אם יש לך טורו, למשל אם האוטו שלך נמצא בטורו, עדיין אתה צריך להיות בבית, עדיין אתה צריך לפגוש את הנהג, עדיין אתה צריך להעביר מה שנקרא להעביר בעלות, לחתום על ניירות. תארו לכם שכל זה, אפילו אובר יש עדיין נהג בתוך האוטו. תארו לכם שהאוטו שלכם יושב בחנייה בזמן שאתם עובדים במשרד או לא יודע מה, ואתה יכול פשוט לתת אישור באפ שהאוטו שלך פנוי, והאוטו הולך לאן שמישהו מזמין אותו, ו משרת, חוזר ועושה כסף בזמן שאתה עובד במשרד או בוויקנד, אם יש לך שתי מכוניות אתה לא רוצה. זה דבר עצום. זה יכול פשוט להיות הקילר של טורו ושל אובר ושל כל אלה. זה יכול להיות דבר עצום. אילן מאסק בונה על זה ברמות. מה שאני מרגיש, אני לא יודע אם הטכנולוגיה עדיין מוכנה, הוא טוען שזה יהיה בעוד שנה, שנתיים. לא יודע, לא נראה לי שזה שנה, שנתיים, נראה לי שזה קצת יותר. אבל אני אומר שהאתגר הכי גדול זה לא הטכנולוגיה, האתגר הכי גדול זה יהיה הרגולטור. אני חושב שהרגולטור, בין אם זה בארצות הברית או בכל מדינה אחרת בעולם, ואם זה יגיע לארץ, לרגולטור יהיה קשה לעבור את כל המאמורות האלה. לדעתי גם החברות ביטוח, אני לא יודע איך מבטחים דבר כזה, איך מסתכלים על זה מבחינה של ביטוח ומבחינה של מי אחרי שקורה משהו. אבל ברגע שכל זה יעבור, זה יהיה פשוט, אני לא רוצה להגיד מכת מוות, מכה ניצחת למוניות ולדברים אחרים. אני חושב תמיד יהיה מקום לדבר אחר. אני חושב הפסיכולוגיה של האנשים להיכנס לאוטו שנוסע לבד עדיין ייקח מה שנקרא באנגלית learning curve, אבל גם כשמטוסים התחילו לטוס, האנשים חשבו שזה יהיה סוף העולם וזה, וכולם טסים היום. אני הייתי מעריך שזה ייקח בין עד 5 שנים, אפילו קצת יותר, שהרגולטור, הטכנולוגיה, הביטוחים, הפסיכולוגיה של האנשים תבין שזה דבר אפשרי, ושזה דבר שאפשר לעשות ממנו מה שנקרא אינדסטרי שלם, פשוט ענף שלם של ביזנס שיכול להביא מיליארדים לבעלי הרכב, לחברות שמפעילות את זה. טסלה אולי תהיה החברה שתוביל את זה, והיא פשוט תיתן צי שלם של כלי רכב שלה שהיא בכלל לא מוכרת אותם, והיא פשוט משתמשת בהם רק מה שנקרא לרובוטקסי. מה דעתכם על הנושא? הייתי מאוד רוצה לשמוע מה יש לכם להגיד. שאלות, הערות, הערות. מאוד מעניין אותי הנושא הזה, ממש מרתק. אני יכול להגיד לכם שבתור אחד שנוסע להמון חופשות, אני כבר לא הייתי בבית מלון 100 שנה, חוץ מיום אחד אם אני נוסע להביא את הילד. אני פשוט תמיד מזכיר, בתים ב-Airbnb, זה דבר עצום. בואו נשמע מה יש לכם להגיד. תודה שצפיתם חבר'ה, חג עצמאות שמח, אני מקווה שחגגתם, ונתראה בשבוע הבא. משה, The Electric Israeli.